לא תרגיש חופשי, לא תהיה אמיתי, אני יודע, אבל אין לי חלל נקי. מסתכל מאחורי הפנים שלי, רק שלא ישמעו את השיר שלי. העיר הזאת מנגנת לא טוב, דמעות של 10 שעות אחרי השתייה, ועולה שוב תהיה משאירה סימני שיניים. איפה שרק יורקים נדב, אלקסוס, לומקס, עומר, אדריאן, נראה לי קלטתי את כולם, האנשים הטובים, כולם באוויר. אדריאן, עומר ודני שכבר הצטרפו אלינו. יש לי מעצורים, תודה לאל, על חסדים קטנים. רק להיות נשמות שמחות, אנשים מחפשים ומוצאים סיבות. אני נשען על הזוויות כמו כיסא הפוך בשמש. לא בא לי לנצח כבר את העיר הזאת. לא בא לי כסף ירוק, מכונית משטרה מרישה מרחוק, רק בשביל סוף מתוק, מחכה כמו קיפוד בדלת. בית קמה, חורסון, האמת היא יכלתי לצאת עד עד שרונה. בית קמה זה ליד לבאר שבע. מה זה? כן, אה?
אבל היה טוב. בונה, אחי, אתה אכלת את הטרמיקה שבחוץ אתה בוא? אחי, אתה בוא, אני לא רוצה שם, נכון קראת לי? נכון. אחרי זה כמה, אתה יודע, אחרי הסיבוב סיימתי, אני בא להיכנס, אני רואה אתה, אתה איזה 300 מעליי. כן, אתה היית מעליי בהתחלה. היינו באותו גובה. נכון. ואז אתה הגעת אליי, אתה פסת, אני היה לי פה איזה משהו מוזר, קטנצ'י, כאלה. בסוף הגענו ככה, אני רואה אותך שם, אמרתי, טוב, מנסה להגיע לשלך. אני מנסה להגיע, אתה יודע, אני נלחם איתה, פתאום אני רואה אתה איזה... אתה מאתגר.